בוא סתם אני אצלם אותך לסטורי כזה. תן שאלה זה של חמש שניות ואנחנו זה, אתה מוכן? בלייב, וופס. שלוש, ארבע, צא. אז איך אנחנו מייצרים שינוי בגישה? יפה. איך, איך. שאין לי את זה, איך אני מייצר את זה? אני עכשיו נורא רוצה, לא יכול, איך? חתיך, אתה הורס את הבריאות. <laughs> מתוק, תראו איזה חיוך, תראו איזה מתוק, איזה חמוד. <laughs> היי. היא <laughs> לאחרונה עשיתי אינסטגרם, ואין לי עוקבים. אני לא יודע למה, אני כאילו, תקשיב, טוב, אני בפייסבוק, מדהים, מעלה פוסטים, שיתופים, לייקים, זה וזה, 5,000 חברים, הכל כאילו מצליח וזה. אינסטגרם, אין עוקבים, אני לא יודע. לא אוהבים אותך באינסטגרם. לא אוהבים אותי באינסטגרם. זה לא שאני אשנה את זה, אתה יודע. חכה, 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 אתה תשנה, בוא נאמין בזה. מי שעוקב, מי ששומע את הפוסטקאסט הזה, תיקחו משהו מזה, לא מקלחת בוקר והכרת תודה, תיקחו מכאן, ולא אותנטיות, תיקחו לעקוב אח